גם מרגישים שהכנס הוא מאוד מנגיש את המידע ועושה הרבה סדר, נותן כזה כל שנה אנחנו לומדים עוד משהו חדש. באתי בעיקר להכיר מאוד מועד את כל הפרטים ולהיחשף לנושא בצורה הכי טובה, ואני חושב שזה נתן מענה מזה. גם מקום למתחילים וגם למקום של אנשים שיותר מתקדם. Hi. Hi.